היי לכולם, ותודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. אז היום אני הולכת לצלם לכם את החלק השני של ההול קניות מקנדה. אבל לפני כן, אני הולכת לעשות לכם, אני חושבת שאני אקרא לזה ההול הכי גדול ever. לפני שאני אראה לכם מה קניתי מקנדה, כשהגעתי לארץ באמת חיכו לי כמה שקיות, וחשבתי להראות לכם גם מה קיבלתי. גם יש לי הפתעה קטנה בשבילכם. אז המוצרים הראשונים שקיבלתי מקרליין, האמת שעדיין לא ניסיתי אותם, ואני ממש רוצה לנסות אותם. הם שלחו לי את שלושת הגוונים שלהם, וזה ב-Ash Beige, Ash ו-Warm Brown. בואו נעשה להם סוואץ' קטן. נתחיל עם הגוון הכהה ביותר, הם נראים ככה, שזה בדרך כלל כאילו קצת עבה לעפרונות גבות רגילים, מברשת לגבות, ויש את העיפרון. אוקיי, הם פשוט עבים מאוד. אני אגיד לכם בכנות, אני לא כל כך חובבת של עפרונות עבים לגבות, אבל אפשר לנסות. לא כל כך יודעת לגבי המרקם שלהם, הם מרגישים לי קצת יבשים, אבל שוב, זה רק רושם ראשוני. ואני מטומטמת, כי שמתי את זה הפוך. זה הגוון Warm Brown, שזה נראה ככה, שהוא כבר יותר גוון לטעמי, הוא גם נראה לי מאוד יחמיא לבלונדיניות, והגוון העליון. זה Ash Brown, ובוא נראה את ה... עברית שפה מאוד יפה. בוא נראה את ה-Ash Beige, רק ככה. בקיצור, אין לי עליהם עדיין חוות דעת, אני אצטרך לנסות אותם. החבילה הבאה ששלחו לי, כבר התנסיתי בה, לדעתי אני כבר שבוע וחצי בארץ, משהו כזה, ו-I'm in love, וזה בהחלט כאילו נכנס לסופר מומלצים, שזה המפיצי ריח המהממים של ספרינג. זה עדיין חדש, זה כבר פתחתי. זה בניחוח רויאל מגנוליה, ואתם כבר יודעות שאני מאוד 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 אוהבת את הניחוח הזה. אני שמה את זה בדרך כלל בסלון. תמיד תמיד יש ריח טוב בבית, הריחות מאוד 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 חזקים, נקרא לזה הפצת ריח שלהם מאוד מאוד חזקה ומורגשת, ככה שזה מסוג המפיצי ריחות ששווה להשקיע בהם. מילה שלי, כאילו הם עושים את העבודה שלהם, הם גם נשארים להרבה זמן, ופשוט הם נראים כמו תכשיט, כאילו זה מהמם. אני אראה לכם גם את האריזה השחורה, למרות שלא רציתי לפתוח אותה, אבל זה נראה ככה. אלה המקלות, ו זה נראה ככה, כל כך כל כך קלאסי, במיוחד למי שיש נניח חדר אמבטיה שהוא מוצב בשחור. אני חושבת שזה מהמם להניח את זה. אם אתם רואים, זה קצת שונה, הלבן הוא יותר דק, השחור הוא יותר כמו קד כזה. בלי קשר, הם נראים כלי לנוי בפני עצמם, והריחות שלהם מהממים. זה ה-Dark Passion. ריח טוב, כאילו באמת הניחוחות של ספרינג, זה מה שאני מאוד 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 מתחברת אליו באופן אישי. יכול להיות כי באמת זה ניחוחות מאוד מאוד איכותיים, הם גם מתבטאים במחיר, הם לא ניחוחות זולים, אבל אחותכם כאן סידרה אתכם בקופון. אז יש לי בשבילכם קופון של 20% הנחה על כל האתר פרייבט של ספרינג. אני שוב אזכיר לכם, אני לא מרוויחה שקל מהרכישות שלכם. אני יודעת שפשוט לחלק מהאנשים זה מפריע וזה בסדר. כל אחד בסופו של דבר מחליט ממי לקנות ומאיפה לקנות. פשוט אני מאוד מאוד אוהבת לפרגן לצופים שלי, ויש לכם 20% הנחה על כל אתר פרייבט של ספרינג. אני אשאיר את הקופון למטה. אז כן, סופר מומלץ, במיוחד עכשיו בקיץ, כשהפולושן והגשם כבר לא שוטף את כל הגועל נפש שבחוץ, אז הכי מומלץ, מפיצי ריח. מסמשבוקס, אז הייתי בהשקה שלהם ממש כשחזרתי לארץ, וקיבלתי מהם לא מעט דברים. למען האמת, כבר קיבלתי הכל, אז חשבתי, למה לא לפנק אתכם? אז אני הולכת לעשות פעילות אינסטגרם, אני אעלה תמונה באינסטגרם, ותוכלו אולי לזכות בפריטים שאני אראה לכם כאן. אז יש בפנים שני פריימרים, יש את הפריימר הזה, שזה פריימר וודה, שזה פריימר מהמם לקיץ, אני ממש ממש אוהבת אותו, יש לי את הגרסה הגדולה שלו, והפוטו פיניש פריימר שהוא כאילו אלוהי הפריימרים, מאוד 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 אוהבת אותם, וכמובן תקבלו את זה עם הקופסה והכל, ותקבלו שפתון מסדרת ה-Always On, שזה בגוון בוס מהמם,
וגם תקבלו סמאשבוקס, LA Lights, קיצר, הילייטר בקרם, שזה נראה ככה. גם תקבלו סלפי לייט, כדי שתוכלו לעשות סלפי. זה עם קליפס וזה מתלבש על הטלפון וכאילו מוצאים את הנצרה כאן, מדליקים ועושים אחלה סלפי. אז אני אעלה תמונה של זה באינסטוש ותוכלו להיכנס לפעילות ואולי לזכות בכל המוצרים האלה, כי מה הכי כיף מלפנק. טוב, אז בואו נעבור להול קניות מקנדה. יש לי מיליון מוצרים, אני לא הולכת לדבר עליהם, אני הולכת פשוט להראות לכם אותם בסרט רץ, כי פשוט יש פה מלא ואני לא רוצה שהסרטון הזה יהיה יותר מדי ארוך. אז בואו נתחיל. תיק של ויקטוריה סיקרט, תיק מהמם לים, לבריכה, נקס, לסנזה ומויקטוריה סיקרט, אבל יותר מלסנזה, כי אני ממש ממש אוהבת את החברה הזו. קניתי מלא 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 חזיות ותחתונים, אני לא אראה לכם אותם כי כבר לבשתי אותם בארון, לא משנה, אני אראה לכם את מה שעדיין לא לבשתי, שזה הדבר המהמם הזה. אני מתה כאילו לשים את זה, היא נכנס סיגר שחור כזה, זה הכי סקסי בעולם, אני שוב מסבירה לכם ואני מבזבזת ים זמן. קיצר, זה נראה ככה, נקסט. עוד מלסנזה, הטופ המהמם הזה, וזה טופ תחרה. כן, זה כאילו אמור להיות לנג'רי, אבל אני לגמרי הולכת ללבוש את זה כמו שזה, זה פשוט מהמם. עוד מלסנזה, קניתי גם את הטופ הזה, לזה אני אצטרך מדבקות לפתמות כדי להסתיר אותם, כי לא בא לי שירו לי את הפתמות, אבל זה נראה ככה, וזה כל כך כל כך יפה. שוב, עם מכנס סיגר שחור, ג'קט, פצצה. מויקטוריה סיקרט קניתי את החזיית ספורט הזו, גורג'ס, נראית ככה. באמת כבר לשים אותה. עוד מ-Ivy Park של ביונסה, קניתי את הטופ הזה לספורט. נראה לי קניתי עוד אחת של ויקטוריה סיקרט בלבן. היא נפלה. אז גם בלבן. מ-Forever 21, האמת שקניתי מלא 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 דברים, וקניתי את הג'קט הברודה הזו, מהממת. Love it. אוקיי, עוד משהו. שהזמנתי והגיע לי לארץ ואני חייבת לשלוח אותו בחזרה כי טעיתי במידה. זה הנעלי ספורט האלה של אדידס. מהממות, הן נראות ככה. הן מהממות. I love it. הן פשוט כאילו מתה על זה. מתה על זה. מתה על זה. חייבת להזמין אותם במידה חדשה. לא יודעת מה לעשות איתם, אולי אני אמכור אותם. אוקיי, אז התפרעתי קצת עם luxury shopping. קניתי כמה תיקים, קניתי את התיק הזה של קואוץ', תיק שחור, קלאסי, ממש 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 יפה, אור איכותי, אוהבת את זה מאוד. ליום הולדת, בן קנה לי את התיק הזה של לואי ויטון, והוא נראה ככה, האמת שרציתי אותו די הרבה זמן, הוא מגיע גם עם רצועה ארוכה. שהיא פה בפנים, אז זה נראה ככה, והוא יפהפה, האמת שבאמת רציתי אותו מלא מלא זמן, וקיבלתי אותו ליום הולדת, אז תודה רבה לבן בן שפינק אותי במתנה המהממת הזאתי. עוד מקואוץ' קניתי גם את התיק בצבע הוורוד. רגע, ורוד הזה. הרבה זמן רציתי תיק בצבע בוהק, וראיתי את התיק הזה ואמרתי כאילו זה כל כך אני לקיץ. חשבתי לקחת אותו בלבן, אבל בסוף החלטתי לקחת אותו בוורוד. זה כמו תיק באולינג קטן כזה, וככה הוא נראה מבפנים. גם לו יש רצועה ארוכה. מהמם. בואו נראה לכם קצת בגדים. אתם יודעים מה אני אעשה? אני אראה לכם את הדבר כאילו הכי טוב שקניתי, ואז אני אחזיר אותו למקרר. קניתי שקית של מלטיזרס. יום! זה אהבת חיי, אני מערבבת את זה עם פופקורן, מי שמכיר אותי יודע שפופקורן זה החטיף הכי אהוב עליי, פופקורן וצ'יטוס, ובאוסטרליה הייתי מערבבת מלטיזרס בתוך הפופקורן ככה ואוכלת את זה וזה פשוט אז אני הולכת להחזיר את זה למקרר ואני אמשיך עם ההול. אוקיי, בואו נמשיך עם בגדים. קניתי מלא מ-Forever 21, אני חייבת להגיד לכם שה-Forever שם כל כך שונה מה-Forever בארץ, למרות שאני גם מאוד אוהבת את הסגנון של Forever בארץ, אבל החולצה הזו פשוט מהממת. אני אנסה להקפיץ פה תמונה שתוכלו לראות
איך לבשתי אותה. אז החולצה הזו מ-Forever 21, לא ראיתי אותה בארץ, אבל עדיין. זו חולצה שקניתי מזרה, והיא נראית ככה. אני מתה על הכתפיים חשופות, זה הכי עושה לי את זה. זו גם חולצה מזרה, והכתפיים שלה כאילו ממש ממש, כאילו הידיים נפרדות מהסטרפלז, אם אפשר לקרוא לזה ככה. אז אני מתה על הסגנון הזה. זה גם מ-Forever 21. שאלתם אותי מלא מאיפה החולצה הזאת. לבשתי אותה בתמונה הזו. יס. אוקיי, זו מחנות אורבן פלנט, שלדעתי זה אורבניקה, כי זה פשוט, היה להם את אותו לוגו, ויש שם מלא בגדים דומים, ואתם כבר יודעים שאני מתה על הבייסיקים של אורבניקה. אני לובשת עכשיו, אגב, בייסיק של אורבניקה, בגד גוף, ואני מתה על זה, בד ממש ממש נעים. אז קניתי גם את זה שם, ואני מתה על בגדי גוף שהסיומת שלהם זה חוטיני, כי אז זה ממש נוח לי ולא עושה סימנים בג'ינס. וזה נראה ככה. אוי, זו מה עשיתי כדי להשיג אותה. אוקיי, זו מ-H&M, כתפיים חשופות, וראיתי אותה על הבובה במידה שהייתי צריכה, הייתי צריכה מידה שמאל, ופשוט הכרחתי אותם להוריד לי אותה מהבובה. אמרתי להם שאני טסה היום למחרת, שהיה נכון, ואני ממש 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 רציתי אותה, אז כן, אז קיבלתי אותה. בצבע אדום, משגעת. אוקיי, גם זה מהחנות Urban Planet. לא, זו לא מחנות Urban Planet, זו מחנות שנקראת Revamped. אז זה נראה ככה. שוב, נראה לי שיש מלא דגמים כאלה בארץ, פשוט גופייה קטנה בצבע תכלת, שאני ממש אוהבת את הצבע הזה. איזה בלגן אני עושה! אוקיי, זו מזרה. זו מ-Forever 21, וזה בגד גוף ככה. שכתוב עליו Pretty Squad, מתה על השילוב של הצבעים הזה של שחור. אני מאוד אוהבת גם את החיתוך הזה, זה מאוד מאוד יפה ומחמיא. גם זה מ-Forever 21, בגד גוף עם הבננה, איזה חמוד הבננה. לא, רק בשביל הבננה קניתי את זה, ברצינות, זה כזה כזה מתוק. אני מתה על הדברים הקטנים האלה. אני מתחילה לראות את התחתית של הערימה כאן. זו גם החנות הזולה הזאת שנקראת Revamped, וזה פשוט סט של כמו טופ כזה עם קפוצ'ון, כך זה מאחורה, וזה מגיע עם השורט שלו, שהשורט נראה ככה, וזה ממש ממש מתוק ביחד, במיוחד לקיץ. אוקיי, את החולצה הזו קניתי מ-Forever, והיא חייבת גיהוץ. היא ממש מתוקה, ממש אהבתי את הצבע שלה. עוד חולצה מ-Forever נראית ככה, זה בצבע ירוק זוהר, אני ממש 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 אוהבת את זה. אלה שורט סטן כזה מ-Forever, ואני חושבת שזה ממש מתוק לקיץ, נראה ככה. טרנינג, גם מ-Forever, שכתוב עליו 1990, שזו השנה שבה נולדתי. אז כן, ויש לזה מנג'ט כזה ברגליים. אני חושבת שלטיסה זה ממש כיף, האמת שזה נראה ממש חם. חשבתי ללבוש את זה בקנדה, כי בקנדה היה ממש קר, אבל כן. עכשיו לחולצות הסופר מפורסמות, הראשונה זה זה, זה מה שלבשתי בהול הקודם, וזה בגד גוף, זה גם מ-Forever. גם החולצה הזו קניתי, שזה פשוט דוגמה ממש דומה, אותו דבר, שזה פשוט טי. גם מ-Forever 21. מטומי הילפיגר קניתי את הטישרטס האלה בצבע כחול נייבי ובצבע לבן עם הצבעים של טומי. אני חושבת שהן מהממות עם ג'ינס, כל דבר בעצם. אני מגיעה לנעליים! אוקיי, אז הייתי בחנות הזאת Urban Planet, ואמרתי לכם, זה ממש ממש דומה לאורבניקה, גם אותו לוגו, וקניתי את הכובע הזה, שכתוב על הבצד Good Vibes Only, וגם קניתי את הכובע הוורוד הזה, ורוד כתיפה, אני חושבת שזה מהמם, מהמם, מהמם. קניתי בקנזינגטון מרקט את המשקפיים האלה, שמלא שאלתם אותי מאיפה, אז זה מקנדה, אבל זה מגניב, בטוח יש כאילו בכל מקום כאלה. ואני הולכת לעשות אותם ראייה, ואתם מוכנות לנעליים? אוקיי. לפני שאני אראה לכם את הנעליים, קניתי מגוצ'י את החגורה הזו. רציתי אותה מלא זמן, חיכיתי למצוא אותה במידה שלי. אני מטומטמת כי גזרתי בטעות את מה שמחזיק את החגורה, אבל לא נורא,
וכן, אז קניתי את החגורה הזו, נעליים. השתגעתי בכל מה שקשור לסניקרס, אני מתה על סניקרס, קניתי את הפומה האלה. מהממות, איזה יפות. כן, קניתי את האיירמקס האלה מנייקיז, איזה יפות הם, עם החולצה. נראות ככה. קניתי את הפנטי האלה, שזה ריאנה ופומה ביחד, השיתוף פעולה שלהם. הן כל כך כל כך יפות, כל כך נוחות. זה סניקרס עם סטן, שמפניה עליהם, עם הפפיון, זה כל כך אני. איזה יפות הם! וכן, וכשהיינו במפלה הניאגרה, נעלתי אותם בפעם הראשונה, והם כל כך נרטבו לי. איזה באסה. אבל כן, הם מהממות, ו... באדידס קניתי את אלה. עוד מפומה קניתי את אלה שאני קוראת להם My Pimp Sneakers, כי זה כזה פימפ, כאילו לבן וזהב. אבל כן, ראיתי אותם, הם היו מהממות, הייתי חייבת לקנות אותם. מזרה קניתי את אלה, תראו איזה יפות הם. עקב פשוט מהמם, דק. אני מתה עליהם, בצבע זהב, יתאימו לכל דבר בערך, מתה עליהם. עוד מזרה קניתי את הקפקפים האלו, תראו איזה יפות הם, זה כזה שנל, תראו איזה יפות הם, עם פנינים וצבע שחור. קניתי את העקבים האלה מ-Forever 21, אני מתה על הסיומת המרובעת, זה כזה סקסי. עוד מ-Forever 21 קניתי את אלה. ומ-H&M קניתי את אלה. ונראה לי, כאילו בטוח שאני מפספסת עוד מלא בגדים, קניתי מלא תחתונים וחזיות כמו שאמרתי לכם, אבל יכול להיות שחלק מהבגדים פשוט בכביסה. קניתי את הבלנדר הזה מ-GNC, שזו חנות של תוספי תזונה, אני מכירה אותה עד מאוסטרליה, אז קניתי בלנדר חדש, אישי. ואיפור, אני אראה לכם מה קניתי מספורה. קניתי את הפלטת Shade and Light, Shade and Light, ככה היא נקראת? Shade and Light Contour Palette. קניתי אותה של קאט וון די. קניתי שני קונסילרים של נארס, קסטרד, פשוט אחד שיהיה לי אקסטרה. קניתי את הסומק הזה של שרלוט טילברי. הוא נראה ככה, הוא כל כך כל כך יפה. הוא בגוון אקסטסי. קניתי את ה-Cover Effects Sunlight. קניתי את הכלליות נצנצים האלה של סטילה, וזה פשוט אחת הרכישות, הרכישות בהי הידיעה שעשיתי, פשוט מהממות, זה נמרח כל כך כל כך יפה. קניתי את הברונזר הזה של LA Girl, אני בטוח מפספסת עוד איפור. קיבלתי ליום הולדת את הסומק הזה של טארט, שזה בגוון פארטי, ולמה התחלחתי ביד? וקיבלתי גם את הברונזר של Too Faced בגודל מוקטן, שזה כזה מתוק! יש לי אותו, ותראו איזה חמוד זה. בא לי לאכול את זה, כמו עוגיית אוריאו. שזה ממש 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 מתוק. אני בטוח מפספסת עוד מוצרי איפור, אני פשוט כבר לא זוכרת איפה הרבבתי, איפה הפרדתי, מה עשיתי, אבל נראה לי שסיימנו. וואי, הפלאפון שלי משתגע. טוב, נראה לי שסיימנו עם ההול הזה. אני מקווה שהוא לא היה ארוך מדי, ממש רציתי להראות לכם. אתן ביקשתם לראות כל מה שקניתי. אני חושבת שזה פשוט מרבית ממה שקניתי. וכן, אל תשכחו ללכת לאינסטגרם כדי לראות את הפעילות ולזכות בכל מה שיש כאן בשקית. בשקית של סמשבוקס. אני אוהבת אתכם מלא מלא מלא, ונתראה בסרטון הבא. ביי!